זה הפרויקט. פה אני רכשתי את הדירה בקומה שנייה. שלומי ומשפחתו חסכו במשך שנים שקל לשקל כדי לקנות דירה. כעת הם אמורים לעבור מרמלה לאשקלון, בפעם הראשונה לבית משלהם. דווקא קנו דירה גדולה כי רציתי שלכל ילדים שלו יהיה לכל אחד את החדר שלו ואת הפרטיות שלו. זה החלום שלנו בעשור האחרון. אלא שהדרך להגשמת החלום הפכה לסיוט. 5 חודשים עברו מאז היו אמורים לקבל את המפתחות, כיום אפילו התחייבות לצפי מעודכן לכניסה לדירה, ובקושי מצליח להשיג. יש משהו חדש לגבי מסירה בפרויקט באשקלון? טוב, עוד לא החלשנו שמה. אני יודע, אבל מתי זה הולך לקרות? אני כבר ממרץ מחכה לזה. אנחנו מקבלים אישור, אז מיד אחרי זה. כן, אני שמעתי זה גם פעם הקודם שזה הולך לקרות וזה לא קרה. אז מה אתה רוצה שאני אענה לך על זה? תגיד, למה התעכב ככה עד עכשיו? למה היו עקובים? גם חברת חשמל ניקו את העניינים בגלל הקורונה, ושלא עבדו, כן עבדו. הסיבה הרשמית לעיכוב הייתה בפעילות המשק בעקבות הקורונה שהורגשה גם בענף הבנייה. אלא שכבר בחודש פברואר, עוד לפני שהנגיף נכנס לחיינו, התבשרו שלומי ויתר הדיירים על דחיית סיום הבנייה. בעקבות הקורונה, המועד רק התרחק. אני לא יודע איפה ללכת. אני מדברים, אני ארוז עם האריזות בבית. אני לא יודע איפה... אני מבינה אותך, אבל אין לי תשובה אחרת. זה בואי תעזרי, לא? החודש מסתיים חוזה הסחירות שלהם. דיירים חדשים כבר עתידים להיכנס לדירה, שבשבועות האחרונים מתמלאת בעוד ועוד ארגזים. רק של שלומי, עדיין אין מושג היכן יפרוק אותם. אתם יודעים שאתם נרשמתם לבית ספר באשקלון, נכון? זה בית ספר חדש, אתם לא חוזרים לבית ספר שאתם הייתם בו. אבל אנחנו בבעיה. אנחנו לא יודעים איך אתם מתחילים עוד 42. אותו איש שצריך ללדת, חודש ימים, אז אתה יודע, כל המצב הוא לא פשוט, גם מבחינת האישה בהיריון, אין לנו איפה ללכת, אנחנו לא יודעים לאן פנינו למועדות. הקורונה פגע גם בו. שלומי איבד את עבודתו כיועץ מס ולא מצליח למצוא אחרת. עכשיו גם קורת הגג שלו בסכנה. שנה, אני משלם משכנתא בשכירות ביחד, אני משלם קרוב ל-9,000 שקל. פוטרתי, אני לא הייתה לי ברירה. פשוט מאוד הקפיד את המשכנתא, כי אי אפשר, בן אדם שהוא לא עובד והכנסתו נפגעה, אי אפשר לעמוד גם במשכנתא וגם בשכירות. ריבית היא משמעותית, אם אני עושה את החישוב, רוצה לשלם קרוב עוד 50,000 שקל יותר. בשגרה, במקרה של דחייה של יותר מ-60 יום במסירת הדירה, שלומי היה זכאי לפיצוי מוגדל. אבל בימי קורונה, שבין קורבנותיה גם ענף הבנייה, שר השיקון ליצמן החליט להגדיל את תקופת ימי החסד, שבמהלכה הקבלנים אינם נכנסים על החורים, ל-100 ימים. כלומר, עבור התחייה הזאת, הדיירים לא יהיו זכאים לדבר. הממשלה לא משתתפת בשום דבר בפיצוי פה, ושולחת את הרוכשים להתמודד ביחד עם הקבלנים. למעשה, הנפגעים היחידים פה זה הרוכשים. כי הם, במקום שיקבלו תמיכה מוגברת, צמצמו להם את הפיצויים, נתנו לקבלנים וליזמים עוד כוח להתעסק איתם. זה קורה על אף שאפילו בשיא הסגר, רוב מערבלי הבטון, המנופים והפועלים לא עצרו. ענף הבנייה הוגדר עבודה חיונית. לכאורה עבדנו, אלא מה? העובדים הפלסטינים, העובדים שהם מניעים את כל הקטר הזה שנתקו ולא יכלו להגיע לנו לעבודה. 30% מכוח עבודה, שזה המון. כל החולים, אלה שהיו בבידוד, שגם שם זה עשרות רבות של מאות עובדים שתקועים. כמה משפחות לא יקבלו את המפתחות בזמן בגלל הקורונה? אנחנו מדברים על 30,000 דיירים שיצרכו להמתין בסבלנות יחד עם הענף הזה ולעבור את התקופה הזאת. על פי הערכות, 40% מעסקי הנדלן נחשבים כיום במשבר הקורונה לנתונים בקשיים, אבל לרוב עסקי הבנייה האלו יותר מ-6,000 נשקף סיכון גבוה עוד לפני כן. כלומר, הקורונה רק החמירה את המצב. אני האמת מודאגת, כי הכסף שלי שמה. את זה מרגישה על בשרה גם סוזנה, שממתינה כבר 8 חודשים למשרדים שרכשה באשדוד. אמור להיות סאונה, חדר כושר, כל מיני דברים שיש גם בתמונה. אבל במציאות? במציאות כרגע אין לי מושג מה קורה בקומה השנייה.
אף על פי שגם אצלה העיכובים החלו עוד לפני הקורונה, בחודש מאי התבשרה שכל עובדי חברת מיי אופיס שמנהלת את הפרויקט הוצאו לחופשה ללא תשלום. מאז היא חושדת שהעבודות לא התחדשו. כל פעם שאני רוצה לבוא לראות את ההתקדמות של המשרד, אי אפשר עכשיו קומה שנייה, כי יש איזה בעיה, עוד לא התחלנו, כן התחלנו. בקשותיה המרובות לבוא לראות את התקדמות הבנייה נענו פעם אחר פעם בסירוב. מצאתי את הכניסה. היי. כעת היא מעשה בתירוצים וההתעלמויות, והחליטה להגיע בלי הזמנה. אם כן, זה פעם ראשונה נראה את הקומה. רגע. זה ממש אתר בנייה. אז זהו, אז זה צריך להיות ממש פה. הנה, זה המשרד שלי. זה ממש רחוק נראה. אם גל ראשון היה תירוץ, גל שני כרגע זה עומד. עיכוב של מעל שנה, שנה וחצי, ואני לא יודעת מה אני הולך לקבל בינתיים. הכי מדאיג אותי שאין לי תשובות, שאני מתקשרת למשרד, לא חוזרים, אני רוצה לקבוע פגישה, לא חוזרים אליי. בתחילה היזמים עוד סיפקו תשובות לסימני השאלה והציעו פשרות. כך למשל זה נשמע בחודש מאי בפגישה בין סוזנה לעורכי הדין המשמשים כנאמנים של הפרויקט. חצי מהמוכשים לא עמדו בהתחייבות שלהם. את צריכה להחליט אחת משתיים, אוקיי? או שתיקחו את הכסף, מבטל את העסקה, אופציה ראשונה. אופציה שנייה, אם לא מבטלים את העסקה, בואי תיכנסי לשטח הזה כדי שקבלי את זה יותר מהר, לא רוצים לשאוף את האנשים. בסדר, אז צריך לטפל בזה שאני אקבל פיצויים גם בינתיים. את צריכה להחליט מה את רוצה לעשות. אבל מאז, כשניסתה לממש את האפשרויות שהוצאו לה, הפסיקה לקבל מהם מענה. אולי הוא יענה. נקבה. תפוס. בואי ננסה להתקשר למספר שהם לא מכירים. הלו. אני כתבת של כאן 11. לידי נמצאת סוזנה גרונר. אני רוצה לדעת פשוט מתי הצפי סיום של המשרדים בקומה שנייה, איפה שאני רכשתי. אני באמצע הישיבה, אני אחזור, את יכולה לדבר איתי בעוד שעה. רק לאחר הפנייה הזו שלנו קבע הנאמן פגישה עם סוזנה. תגובת מיי אופיס טרם התקבלה. ובכל זאת נראה שאפשר גם אחרת. הסדר עדיפויות שלנו הוא א' כל לנסור בזמן, ואחר כך כל השאר. במיזם המגורים הזה למשל בדרום הארץ אמורים להתחיל למסור את הדירות בעוד חצי שנה, ומבטיחים שעד אז יצליחו לצמצם את הפערים. יש לי מגבלות, אני פשוט עובר אותם. עובר אותם בתוספת כסף מהצד שלנו, ביצירתיות, בתפעול של אנשים בשעות לא שעות. לא כולם יתחדיר מי שיש להם את היכולת אפילו לקחת קבוצה של רצפים מאתר אחר, שאין לו בעיה של לוחות זמנים ולהביא אותו לאתר כזה. לא כולם חווים את אותו קושי. אבל כשאנחנו נשארים לבד, עמרי חושף אותנו, לא אופן שבו הדברים בשוק מתנהלים באמת, מהזווית שלו. אני חושב שזה כן יעזור למי שתקוע. אני מאמין שגם כאלו שלא ממש היו תקועים, אלא ירכבו על זה ויקחו את התוספת הזו. היום כולם עובדים. לא חוכמה לנצל את זה ולהפיל את זה לזוגות הצעירים. אנחנו בישראל, את יודעת, אנשים מנצלים את מה שאפשר בשביל להרוויח יותר. למרות שבמשרד השיכון ניסו לחלק את הנטל באופן שווה בין רוכשי הדירות לקבלנים, נראה שהסבלנות שנדרשת מסוזנה, שלומי ועוד עשרות אלפי ישראלים, תעלה להם לא רק בזמן, אלא גם בהרבה כסף. יש לי 1001 מסיבות ללחץ. הפרנסה שאין לי, ללך לאמא שלי בבאר שבע, אבל מה אני אעשה עם בית ספר? שראשון לספטמבר מתחילים, אני לא יודע מה לעשות.